בטקס פרסי המוזיקה של MTV סיפק כותרת משונה, כאשר המתאגרף האירי חמום המוח קונר מקרגור ניסה להקות ואף השליך גוסם שתייה לעבר הראפר האמריקני משין גן קלי, ובת זוגו השחקנית מייגן פוקס. קונר כידוע כבר הסתבך בעבר במקרה אלימות מחוץ לזירה, כשהפעם לא ברור כל כך על מה הייתה המאומה, רק שנדרשו מספר אנשי הבטחה בכדי להרחיק את מקרגור. בת הזוג של תת המקלה עוד הספיקה לגנוב את ההצגה לפני המקרה, עם הסמלה השקופה והפרובוקטיבית של אפשר. שכמעט ונרסה עם משקה שהתעופף לעברה. בסיום הראפר עוד הופיע על הבמה, קונר אמר שהוא לא יודע בכלל מי זה, שהוא לא היה נלחם בוונילה אייס קטן, אלא רק בלוחמים. אך באתר הרכילות TMZ פורסם שכנראה הכל התחיל אחרי שהראפר סירב לתמונה עם מקרגור, ואף דחף אותו. ומשם כביכול החלה המהומה.